שהוא היה אחד מהתלמידים של רבי עקיבא, שאמרו עליו שכל המחמאות כולן, ופתחו של כמלון עקב מחת צדקית, זה הדורות האחרים, רבי יוחנן, קראו עליו טובינה דחכימה. כלומר, רב לזר היה לו מעמד מיוחד, אחד מהתלמידים של רבי יהודה בן בבא, שהוא הסמיך אותה, ובעקבות, כנראה, היחס שהוא קיבל מרבי יהודה בן בבא, שהיה מוכן למסור את הנפש, הוא בא על רקע זה ואומר, יהי כבוד תלמידך חביב עליך כשלך, בגובה עיניים. אנחנו מכירים תמיד את הסיפור שהרב שרצה לזרוק בחור מהישיבה, והוא הגיע לראש ישיבה, והראש ישיבה אמר, בסדר, אתה הרם, אתה מבין, אבל, מכירים את הסיפור, תגיד לי, מאיפה הוא בארץ? לא ידע. הוא אמר, מה השם של האמא? הוא לא ידע. הוא אומר, אתה לא יודע איפה הוא גר, אתה לא מכיר אותו. אתה לא מכיר את השם של האמא? סימן שאף פעם לא התפללת עליו. אותך צריך לזרוק, לא את הבחור. מה הכוונה? אומרת הגמרא, מגילה כפסחים. במה ארכת הימים? מימי לא פסעתי על ראשי עם קודש. הוא לא דרך על אנשים, הכוונה הם כולם, הוא הרב הגדול, הם כולה פשוטי עם. אולי זה יוסיף גם כבוד התורה. לא, האריך ימים, כי הוא הבין הוא הבין את כבודם. כתוב בגמרא מגילה כ"א, מניין הרב שלא יושב על גבי מיטה, וישנה את עמדיו על גבי קרקע, באיזושהי פוזה של התנסות, תאמרו לו שנאמר, אתה פה עמוד עמדי, אין דיסטנסים, אין התנסות, אין מנגוני כבוד מולצים. זה לא פותר את התלמיד. הרב הוטנר פעם אמר לתלמיד, כשהוא יוצא מהחדר שלו, יוצא בצורה שאתה פוסע, כאילו כמו 18. והיה לו ממש קשר טוב עם אותו תלמיד. הוא רוצה לבנות, כן, יחד שרב לתלמיד, אבל לא קשור, הוא מנסע... אותו אחד שסיפר את הסיפור הזה, סיפר שרב הוטנר בעצמו נסע לילה שלם על מנת להגיע לברית של הבן שלו. כלומר, הוא כיבד את התלמיד, אבל כן יצא איזשהו כבוד, אבל לא דיסטנס ולא התנסות. וזה כמובן מתייחס גם לחברות המבוגר, גם למדריך וכל רב. איך שמשה רבנו אמר ליהושע, בחר לנו אנשים, כאילו שאנחנו שווים. למה? למה צריך לכבד את התלמידים? הם כולם, כולה שבושי, כולה שיעור א', לא מבינים כלום מהחיים שלהם. אנחנו למדנו המון שנים. מי הם? תשובה, א', עץ קטן מדליק את הגדול, אומרת הגמרא בתענית ת"ז. אתה צריך אותם להתחדד. ב', הרבה למדתי מרבותיי, אומרת הגמרא במכות אפיות. מחבריי, מתלמידיי, הוא למד יותר מרבותיו, וככה מוסרים תורה עם יחס של אב לבן. אבל רש"י אומר, זה הכבוד שלך, תפסיק לבלבל ולרמות את עצמך, כי אתה צריך את התלמידים כמעט יותר ממה שהם צריכים אותך, כי זה הכבוד שלך. ותראה כמה נבזי שיהיה בן אדם שמתקבל, וואי יש לי הרבה בחורים, ותראה את התלמידים שלי, תראה איפה הם ערכו, והוא אחרי זה מתייחס מלמעלה למטה. אתה צריך אותם, אתה מתפאר בהם, אתה נעזר בהם, כל הכבוד שלך זה רק בגלל בחורים, וזה רק בגלל שיש לך תלמידים, ואתה מתנסה עליהם במקום להבין כמה אתה בעצם תלותי. וזה כל דבר, זה חברות המבוגר וכל מציאות, שמי שמעביר תורה שיעביר את זה בגובה העיניים. המושג של גובה העיניים זה גמרא מפורשת, מה שהזכרנו, מגילת דף כ"א, מניין הרב שלא יושב על גבי מיטה, אלא בגובה העיניים בעזרת השם.